אוקיי. רגע. אני אעשה את זה ככה. אני מתח יותר טוב. טוב. שלום. היי, מה? אז אנחנו היום... רגע, בוא נראה זה... כן, נראה שזה מקליט. רגע, שנייה, תני לי רגע לראות, אני יכול לעשות ככה וככה. לא, זה נראה לי טוב. אז רגע, אני רק אלך להביא לי קסטה. ומה, אם את רוצה לקחת לך משהו לשתות, אמא? לא. טוב, אז היום, מה אנחנו היום? ה-14, יום שישי, 14 ביוני 24. אנחנו בעומק הקטסטרופה של מלחמת העצמאות המאוחרת של מדינת ישראל. וזהו, וכמה, רציתי לנצל את ההזדמנות בשביל לספר לי קצת על הילדות, על ההיסטוריה. בסדר. כל מיני דברים שאני לא יודע ממש את הפרטים עליהם. אז... כן, אבל אני רואה שאנחנו מעט מאוד ראינו את מה שאבא סיפר. אני צריכה באמת פעם להתיישב אולי בחורף לראות. קודם כל אני מדי פעם מסתכל. כן. ובעצם זה שזה קיים, זה... כן, לפעמים פתאום... משהו שאפשר לחזור אליו, וגם שהילדים יוכלו לראות. וגם זה שישבנו בעצמו אז ודיברנו, זה היה כל מיני דברים, זה סידר לי לגבי איפה אבא היה במלחמה וכאלה דברים. טוב, בכל מקרה, בואו נתחיל מההתחלה. אז את נולדת ב-42. נולדתי בצ'רנוביץ. שזה לא צ'רנוביל. כן. ב-1942, אמא שלי ואני גרנו... שנייה, וזה היה אז אוקראינה? לא, זה לא היה באוקראינה, זה היה אז, זה אזור של בוקובינה. אבל איזה מדינה זה היה? רומניה. זה היה רומניה. זה היה רומניה. כאילו את נולדת כן. ברומניה. אז למה אבא אומר שאת אוקראינית? מה? למה אבא אומר שאת אוקראינית? היום זה אוקראינה. הבנתי. אוקיי. אז זהו, נולדתי בדירה או בבית של אח של אמא שלי, של אח בשם חיים, האח היחיד ששרד לאמא מהשואה, עם אשתו פפי ושני הילדים. ונולדת בבית כי לא היו הולכים לבית חולים אז ללדת? אני לא יודעת איך. מי ילד אותך? הייתה מיילדת? לא יודעת. כן, כי לא נולדתי בבית חולים. זהו, וחיינו שם, אמא שלי ואני, לאורך המלחמה. היו תקופות יותר קשות שבאו וחטפו אנשים ונשלחו לסיביר או לפנים רוסיה. הרוסים גם נכנסו. היה אזור כזה שעבר שינויים. אבל שנייה, לפני זה, איפה סבא דוב היה? ברגע שהרוסים אז ההורים שלי התחתנו בינואר 41. הרוסים נכנסו, וכל מי שהיה כשיר להיות בצבא, גייסו אותו, ובמסגרת הזאת גייסו את אבא שלי, שבעצם היה כבר חייל בצבא הרומני, על פרשים. אז היה לו מושג על הצבא. אז, וכשהרוסים נסוגו לפנים רוסיה, הם לקחו את כל מי שהם גייסו יחד איתם, ואבא שלי עבר בעצם את המלחמה בתוך רוסיה, בפנים ככה די עמוק. כמובן שלא היה קשר, אמא שלי לא ידעה אם הוא חי, הוא לא ידע מה נולד, לא ידע מתי נולדתי, כל זה לא היה, קשרים כאלה לא היו.
אבל רגע, וסבתא וסבא, איפה הם גרו? הם לא גרו אצל פפי. היה להם בית משלהם, בטח, לא? אני לא יודעת אם היה להם, או הם רק נישאו, לא יודעת להגיד. בן כמה סבא היה? כשהוא גויס? כן. אם אבא נולד בשנת 15, אמא שלי ב-12, הוא נולד ב-15, ואני נולדתי ב-42, ב-41 הם נכנסו. אז כמה זה בין 15 ל-41? זה 26? כן, משהו כזה. בחור צעיר. הרי אבא שלי היה צעיר מאמא שלי. כן. בכ3 שנים, כן. אוקיי, אז הוא היה בצבא, ואז את נולדת אצלהם בבית. כן, וחיינו יחד איתם. וסבתא עשתה מה? הלכה לקניות, בישלה. היא לא עבדה במחוץ לא. לבית. בתקופה שהרוסים היו, כן משהו עבדה אצל הרוסים, אבל אני לא יודעת פרטים. אז ממה היא חיה? לצד המשפחה של האח הזה. לא הייתה עבודה? אני לא יודעת. אז רגע, זה האח של האח חיים, כן? כן, זה האח חיים, האח היחיד שנשאר. כי יתר האחים שהיו באמא, בעיירה, הם שולחו ואף אחד מהם לא חזר. ואיך זה שהוא כן נשאר? איך זה שהוא וסבתא נטי ניצלו בעצם מהשואה? הם היו בעיר, ויתר האחים של אמא והסבתא, הם היו בעיירה, כפר, משהו כזה. ומשם גירשו אותם, על עגלות גירשו אותם, הגיעו לאיזושהי נקודה, אז אני לא יודעת אם אחד האחים או הסבתא שלחו עם איזשהו עיקר, פתק, שאנחנו הפקדנו אחר כך ביד ושם. ובפתק הזה הם כתבו שהם מתים מרעב, ואם אנחנו יכולים לעזור, לשלוח להם משהו, גם אם צריך למכור את הציפה האחרונה, לשלוח כדי שהם יוכלו להתקיים. לשלוח לאן? היו עיקרים שנסעו בדרך שגירשו אותם. אני לא יודעת מה הגיע, אם הגיע. ובאיזה שנה זה היה? 42. כאילו ב-42 גירשו אותם? כן, 41, 42. שזה בדיוק השנה שאת נולדת. כן. ופשוט, ולמה סבתא וחיים היו בעיר? חיים היה בעיר, הוא התעסק עם, אני לא יודעת, כספים, תעסוקות של יהודים בגולה, כל מיני, לא שהיה לו איזה מקצוע שאני יודעת. ואמא הייתה בחורה צעירה, רצתה להיות יותר צ'רנוביץ, הייתה עיר עם בתי קפה, ערנית, ערה יותר. עובדה שגם אבא שלי היה בעיר. ואז פשוט אותם אליהם לא הספיקו להגיע, לא... כן. זה גם קשור למה שאבא סיפר, שהרומנים יחסית היו בסדר עם היהודים במובן הזה של האזור של רומניה הישנה, אבל מה שהאזורים החדשים שצורפו אחרי מלחמת העולם הראשונה, אז לא יודעת, הם לא תמיד התייחסו באותו יחס, כנראה. כן. זהו. אז איך הם, טוב, את לא יודעת, את היית תינוקת, אבל מעניין איך זה היה בשביל סבתא, את יודעת להיות עם תינוק קטן, תינוקת קטנה, בעלה בכלל במלחמה, וכל האחים שלה... טוב, היא עוד לא ידעה מה עם האחים. אז לא ידעו, כן, שלקחו. לא ידעו, בדיוק. זהו. וככה אני גדלתי, סיפרו לי שיש לי אבא, ואמא תמיד סיפרה שהייתי מתיישבת על הרצפה, וכותבת כאילו מכתב לאבא. והייתי חותמת, עתיקה, קול קול קול. כן, זה אני זוכר.
כן, כי קראו לי יוטיקה, עתיקה, קול. זהו. ועד שיום אחד התעוררתי בבוקר, וראיתי במיטה של אמא שלי גבר. וכמה היית? זה היה ב-45. כן, זה כבר גיל שאפשר לזכור. אני זוכרת את התמונה הזאת, אני לא יודעת אם מרוב שתיארתי את זה אני כבר זוכרת. כן. או שבאמת... אי אפשר לדעת. כן, אני לא יודעת. זהו, וברגע שאבא שלי חזר... וזה גם אומר שהיה סוף המלחמה בעצם. כן. אז ההורים החליטו לעבור לבוקרשט. אבל שנייה, לפני זה, כאילו, מי היה איתך עוד בבית שם אצל פפי? מי עוד היה לה עוד ילדים? בטח. בני הדודים שלי שהיום חיים במינכן, בומי ואלה. אז הם היו ילדים שאתם משחקים כמו שאנחנו משחקים עם אלעדי וגלי? כאילו, באיזה גילאים הם היו יחסית אלייך? אלי כבר הייתה מעל 10. אז אלי ממש הייתה חותך, כאילו, לכל צורך ועניין בגיל הזה. בומי מאוד אהב אותי. אני יודעת שתמיד סיפרו שהייתי ממש תינוקת, שהוא היה שם אותי על הראש, שאני אשתין עליו, das ist אודיקולון, שזה ריח טוב, כן, בוסם. כן. רגע, בומי יותר מבוגר ממך? כן, בטח, שניהם יותר מבוגרים. לבומי עכשיו יהיה בן 90. אני חושבת שהשנה... לא, שנה הקרובה הוא יהיה בן 90. ואלי כבר עברה את ה-90. אוקיי, ואז סבא הגיע, ואז הם עברו? והם החליטו לעבור לבוקרשט. לא יודעת מה בדיוק היה המניע, למה עברו... מצ'רנוביץ לבוקרשט. כן. עכשיו, אנחנו בבוקרשט גרנו די במרכז העיר. בוקרשט זה הבירה? כן. ממש מולנו הייתה הכניסה האחורית לארמון המלך. לרומניה היה מלך בשם מיהי. אני עוד זוכרת אותו. זה, כן, ככה בסלאבית, מיהי. אני זוכרת שראיתי אותו, שהוא היה ככה בא עם שיירה של מכוניות, ואני שיחקתי עם הילדים של הכומר של המלך. זהו. ואנחנו גרנו יחד עם האח הזה, חיים, של אמא, של סבתא. רגע, אז הוא גם עבר איתכם? הוא גם עבר, אני לא יודעת אם יחד איתנו, או לפני, או קצת אחרי. אז המשכת לגור איתם עם בומי ועם אלה? כן, גרנו ביחד איתם, כן. איך סבתא הצטדרה איתם? שאת לא יודעת. מאוד טוב, לא, אני יודעת שעם פפי, עם הדודה הסתדרה מאוד טוב. תראה, לאמא שלי, האמת, גם לא הייתה ברירה, היא הייתה... כן, זה לא הם כמו נתנו לה גב משפחתי, היא הייתה לבד, אבל גם אחר כך וגם בארץ היא הייתה ביחסים טובים מאוד עם פפי. בכלל הייתה אישה נהדרת. היא מתה בגיל מאוד מבוגר, נכון? אני זוכר. לא כל כך. בעלה נפטר, דוד חיים, נפטר בגיל 55, משהו כזה. קיבל התקף לב, אשתו הלכה, אני לא יודעת. איך חיים הלך השם ברומנית? מה, איך? איך קראו לו ברומנית לחיים? לא, כאילו... קרל. לא, אבל איך, אני מנסה להיזכר אם אני פגשתי אותם, אני בטח פגשתי אותם. לא, אני לא חושבת. הוא נפטר בגיל 55. כי את השם פפי אני זוכר. כן, פפי האריכה ימים. נכון, ואז היא הייתה גרה בחיפה וסבתא את הנושא. לא, היא לא הייתה גרה בחיפה. מרומניה, פפי וחיים עברו לווינה, ומווינה למינכן, ומשם בעצם הם חיים עד היום, מי שחי עד היום. אוקיי. המשפחה התפצלה. בני דודים של אבא שלי גם היו בבוקרשט, והם נסעו לפריז, ומפריז לדרום אמריקה, וזאת המשפחה שיש לנו בקרקס. לאבא שלי יש בני דודים בקרקס. לא יודעת. כן.
אוקיי. היו פה בארץ, ביקרו, הבת שלהם, אני הייתי כמה שנים בקשר עם הבת. היום היא גרה משהו באזור תל אביב, לא יודעת, אבל איכשהו אין לי כבר קשר איתה. טוב, ככה זה היה. אחרי המלחמה אנשים נדדו, חיפשו. כן, אז גרתם שם כולם ביחד בבוקרשט. כן, גרנו, באמת הייתה לנו דירה יפה, במקום מרכזי. והיית בת 4 כזה, כן. ורנה ואני הלכנו לגן, היינו יחד בגן. שנייה, רגע, רנה, תזכירי לי איך היא קשורה? היא מעין בת דודה שלי. אבל דיברנו קודם על אלי ובומי. לא, הם בני דודים שלי. רנה היא בדרגה שנייה. אז איך היא קשורה? כאילו פשוט היא גם גרה בבוקרשט? כן, היא גם מצ'רנוביץ וגם הייתה בבוקרשט, לא גרנו ביחד, אבל אנחנו הלכנו שתינו לגן ביחד. זה היה גן לא יהודי, ובבוקר או בצהריים הילדים אכלו, וברכו והצטלבו, ורנה ואני, מה ידענו? ראינו שהילדים עושים ככה, גם אנחנו עשינו. כשבאנו הביתה, סיפרנו, אז כנראה הסבירו לנו, אמרו לנו שאנחנו פטורים מזה. רגע, תזכיר לי מה הקשר המשפחתי, כאילו רנה היא, יש לעשות סבתא כמו... לא, אז ככה. אני זוכרת רנה ובילי. זה שלאמא שלי האח חיים. כן. לא, זה לא יכול להיות, לא, אני מנסה להגיד. אבא היה יודע. אחות, כן, לא. האמא של רנה, אידה, ובעלה יוזף, איך הם היו קשורים עם רנה. הם היו בני דודים של רנה, אני כבר לא זוכרת. לא של רנה, אמרת. רנה זה ההורים שלה היו... לא, יוזף ואידה זה ההורים של רנה. נכון, אז הם היו קשורים למי? כי את אמרת שהם היו קשורים לרנה. אתה יודע מה? אני כבר לא יודעת. טוב, בסדר, תבררי פעם אחרת. לא זוכרת. אין כבר עם מי לברר, ואני כבר לא יודעת. מה עם וילי עוד בחיים? כן. מתקשר ככה לפני ראש השנה, שואל. פעם האחרונה שפגשנו אותה הייתה לו איזה בת זוג, אז אני לא יודעת מה... היה איזה משהו עם הבן שלו שהוא... הוא נפטר. נפטר, כן, מאיזה מחלה. חטף סרטן. היה לו איזה אקזיט. חטף סרטן. אוקיי, אז את שיחקת עם רנה וכאלה בבוקרשט. הלכנו יחד לגן, כן. ויכול להיות שהם גרו לידינו. את זוכרת את הבית שם? קצת. אני זוכרת שהיה חלון כזה גדול וכביש שהוביל לכניסה האחורית לארמון המלך. ולפעמים הילדים של הכומר ששיחקתי איתם, אז היינו מנסים, כשראינו שהשיירה של המלך באה, היינו מנסים לחצות את הכביש לפני המכונית וכל מיני כאלה שטויות. ומאוד אהבתי ללכת לכנסייה, הייתה שם כנסייה, ובימי זיכרון שלהם, של הנוצרים, הפרבוסלבים, הם מכינים איזה עוגה עם חיטה, קולובה, משהו כזה קוראים לזה, ואני מאוד אהבתי. הייתי רצה לכנסייה לשאול אם יש היום כיבוד כזה. זה אני זוכרת. זהו. ואז ההורים החליטו להגיש בקשה לעלייה לארץ. אז אמא ואנחנו שתי הבנות קיבלנו את זה. רגע, חיה, איפה חיה פתאום צצה? חיה, נכון, בבוקרשט היא נולדה. חיה נולדה, ב-49. כן. וכל השנים האלה סבא היה בסביבה? כן. אחרי שהוא חזר, כן, כן. זה היה בסביבה. זהו, אני הייתי פעם אחת מאושפזת. ויש הסיפור הזה שחיה היא שחומה, הייתה שחומה בתור ילדה בגלל שסבתא ראתה כושי במעצר איפשהו, אתה לא זוכר את הסיפור הזה? אני דווקא יודעת שלסבתא, אחד האחים של סבתא היה קצת יותר כהה עור.
לא, בסדר, אבל לא היה איזה סיפור שסבתא סיפרה פעם? יכול להיות, אני לא... היא הייתה פעם במעצר, סבתא? יכול להיות? כן. למה היא הייתה במעצר? אוי, סיפורים. תראה, אני חושבת שאבא שלי, כמו הרבה יהודים אחרים, התעסקו במטבע זר, שזה היה אסור. ושלחו אותה כבלדרית ותפסו אותה? כן, היה משהו כזה, או שאבא שלי הסתתר, אז לקחו את אמא שלי במקומו, משהו כזה, סיפור. ואמא הייתה בהיריון עם חיה, שהיא הייתה... זהו, אני נשבע לך שהיא סיפרה לי, אני חושב פעם, שהיא במעצר, ושהיא ראתה איזשהו גבר שחור שהפחיד אותה, כאילו היה איזה משהו מפחיד שם. יכול להיות, אני אף פעם לא שמעתי את זה ממנה, לפחות אני לא זוכרת. את היית לידי שהיא סיפרה את זה, אבל אני זוכרת אותו ילד. זה יכול להיות. היא גם סיפרה את זה חצי בצחוק, אני לא יודע, אולי זה בדיחה. אבל באיזשהו שלב, אני לא יודעת כמה ימים היא הייתה עצורה שם, אז דודה פפי הלכה, רצתה שישחררו אותה שיכניסו אותה למעצר. אז הם היו ביחסים מאוד טובים. כן. טוב, חיה נולדה, היא הייתה תינוקת מכוערת. דולפן קראו לה, לא יודעת מה זה אומר, דובה או משהו כזה. אז ההורים החליטו לעלות לארץ, אמא שלי ואנחנו הבנות קיבלנו היתר עלייה, אבא לא קיבל היתר עלייה. והסיבה הייתה שההורים נישאו בנישואים דתיים ולא אזרחיים. אז זה לא היה כנראה, לא היו מספיק אישורים רשמיים, משהו כזה. אז בכל אופן, אמא החליטה, או אמא ואבא החליטו שאמא והבנות תעלנה, ואבא יבוא אחרינו. וכך היה, עלינו לארץ בספטמבר 50, ואחרינו נסגרה עלייה לכמעט 5 שנים. ואבא שלי היה בקבוצה של הראשונה שעזבה את רומניה כשנפתחה העלייה. כן, יש לנו את התמונה המפורסמת. נכון, מהעיתון. בספטמבר 50 הגעתם לישראל. כן. ואת זוכרת? ואז, כן. זוכרת שהגענו לחיפה, בטח אני זוכרת שעברנו את הדרדנלים, אז כל האונייה, דרדנלים, עוברים את הדרדנלים, כן, אני זוכרת. וחיה הייתה בת שנה. כן. חיה נולדה ב-49. כן. ספטמבר 50 עליתם. לא. כן, חיה גדולה ממך קטנה ב7 שנים, נולדת ב-42, אז היא ב-49. כן, כן, ב-49, כן. פתאום התאריך התבלבל לי. בספטמבר 50 זה כבר שנתיים אחרי פרוץ המדינה. מה? אני אומר, ספטמבר 50 זה כבר שנתיים אחרי פרוץ המדינה. כן, כן. ואז באנו באונייה וחיכו לנו האחות של אבא, דודה מיצי. שהם כבר עשו עלייה לפני? או שהם היו ציונים כאילו? כן, כן, הם עלו לפני כן, עוד לפני שהייתה המדינה. לכן לא נשלחנו למעברה, אלא דודה מיצי ודוד איזיו לקחו אותנו אליהם. להם היה בית, בעצם וילה על הכרמל, וכן. איך זה? שמה, הם הצליחו כלכלית או מה? לא יודעת. לאיזיו היה אח קרל, היו לו כל מיני מהלכים, אני לא יודעת מה. בכל אופן היה להם בית, אבל תראה, אז בכלל המחירים של הבתים זה לא היה משהו מטורף. לא, אבל עולה חדש שמגיע מרומניה, יש לו כסף בכלל? אז אולי הקרל עזר להם, לא יודעת. זהו, ואנחנו היינו אצלם, אני לא רוצה שתקליט את זה, אבל זה לא היה תענוג. קודם כל אני זוכר שסיפרת, ובית, אני חושב שכן נקליט את זה, אני לא הולך להראות את זה להם. לא, זה בשבילנו, זה אמיר, זה אני ועידו. הייתה תקופה מאוד קשה. לא נעימה. כן, אני זוכר שסיפרתי שהם לא התייחסו אליכם יפה, ושגם לסבתא הם לא התייחסו יפה. תראה, הם לא התייחסו יפה, אבל כנראה שזה מאוד קשה. אורחים ודגים אחרי 3 ימים מתחילים. לא, זה בטוח קשה. עכשיו, חיה הייתה תינוקת,
ואני זוכרת שאני לא יודעת אם כולנו או רק חיה, אמא השכיבה אותה על ספה וברח לפיפי, וזה היה... כן, והיא הייתה מאוד שמה ניילונים על הספות כזאת? כנראה, אני לא זוכרת את זה. לא, זו סיטואציה שאף אחד לא צריך להיכנס אליו, לא מהצד הזה ולא מהצד השני. נכון, נכון. אז רגע, את זוכרת את הבית? איפה ישנת? איך זה נראה? כן, הייתה להם... כן, הבית הזה קיים עד היום. באמת? כן. 3 או 4 חדרים היו, מטבח, בטח אני זוכרת. ואת ישנת את סבתא וחיה ב... חדר אחד אנחנו קיבלנו. כן. וידעת עברית? לא, אני לא ידעתי שום דבר. לא סיפרתי לך אף פעם שעליתי על אוטובוס וידעתי שאני צריכה לנסוע לתחנה סופית. ולא הצלחתי להסביר מה זה תחנה סופית. תחנה שכבר לא נוסעים משם. ניסיתי להסביר, אבל לא ידעתי את המונח הזה. זה שהייתי ילדה בחיפה. כן. זה כמו שעליתי על קו 17. כן, את זה אני זוכרת. טוב, אבל אחרי חצי שנה שהיינו שם, אז קודם כל יש פרשייה שאימא שלי לקחה אותנו הבנות ורצתה לפלוט, לא רצתה, פלשה לדירה שהייתה מיועדת לעולים. כן, אבל הם גם עולים, כאילו... אבל הקציבו את זה, כן, אני לא יודעת איך ולמה. זה היה באחת מהקריות ליד חיפה, והיה שם אירוע, כל השכונה, כי באה המשטרה לפנות אותנו. ואנשים עמדו בחוץ, לא לגרש את האישה, לא לגרש את האישה. זה היה לא נעים. טוב, בסופו של דבר... זה רק סבתא כאילו פלשה? כאילו היא הייתה אירוע? תראה, בטח היו עוד מקרים, אבל כן. כנראה שמישהו נתן לה את העצה, איך היא ידעה, לאן, לאיזה מקום, לא יודעת. טוב, ואז... זה הכל חצי שנה אחרי שאתם מגיעים, עוד בשנת 50, 51 כזה. ואז היה לאמא שלי איזשהו קשר עם הדוד בוונצואלה. ואני לא יודעת באיזה צורה הדוד שלח כסף, שלח איזה סכום שאמא תזכור דירה, חדר, משהו כזה. ואמא באמת התעניינה, ואז היא שכרה חדר בבית ערבי, שזה היה בית של ערבי עשיר, שהיו לו הרבה נשים והרבה ילדים. ולכל איש, הבית הזה היה בנוי עם חדרים ושירותים משותפים. וכל אישה היה לה חדר ושם היא ישנה עם הילדים שלה. אז אנחנו קיבלנו חדר אחד. והיו כל מיני עולים שגרו בחדרים נוספים עם שירותים אחד ועם מקלחת אחת. שזה גם לא היה כיף. את זוכרת את זה? ודאי. כל פעם שהיה צריך לנקות את השירותים שהם נסתמו וכל מיני, ולקבוע תור למקלחת, היה שם צריך להדליק איזה תנור שיחמם את המים, ודאי אני זוכרת, כן? ואיך כל זה קרה אם לא ידעתם עברית? סבתא ידעה עברית? לא, מה פתאום? תשמע, לא ידעו, אבל דיברו שפות, אנשים. מסתדרים. קצת גרמנית, קצת אבל את הלכת בטח לבית ספר, לא? אני הלכתי שם, כן, בשכונה, בחליסה, הלכתי לכיתה ב' והתחלתי ג', כן, יכול להיות. ואז בטח די מהר כבר למדת. ואז אמא שלי, באמת, אני חייבת המון לאמא שלי, החליטה שהיא מסדרת את הבנות שלה בבתי ספר טובים. אז אותי בכיתה ה' רשמה לבית הספר הריאלי, שזה בית ספר שמשלמים לו חודשית, יש תשלום חודשי. כיתות קטנות, אני חושבת שבכיתה ה' היינו אולי 20 תלמידים בכיתה. באמת בית ספר טוב, עם תלבושת, ואת חיה רשמו לאליאנס, שזה גם בית ספר טוב, והיא למדה שם צרפתית.
זהו. ואמא שלי התחילה לעבוד בקופת חולים, בעבודות ניקיון. ואני לפעמים הייתי עוזרת לה בעבודות. רגע, באיזה שנה זה היה שהתחילה לעבוד בקופת חולים? הגעת כבר ריאלי וזה, זה כבר בטח יותר כמה שנים אחרי. כן, כן, אבל עדיין, אמא שלי עבדה בקופת חולים עד שהיא יצאה לגמלאות. כן, אבל מתי התחילה? סבא עוד לא חזר בינתיים מרומניה. סבא עוד לא חזר. סבא חזר, עלה ב-55, לפני מבצע סיני. כן. והיה סיפור שאתה יודע שהוא אמור היה לעלות על טיסה... שהתרסקה, כן. שהפילו אותה, שהבולגרים, אני חושבת, הפילו אותה. למה הפילו? כי אני לא יודעת, זה לישראל? היה משהו, הם לא ענו לקריאה, היה משהו והפילו את המטוס הזה. שהוא חדר לתאם לשטח אווירי של מדינה, אחת המדינות, אני לא יודעת, אבל בכל אופן הפילו את המטוס הזה. וסבא היה אמור לטוס איתו, רק כיוון שהוא היה בווינה ורצה להישאר עוד כמה ימים כדי להיפגש עם הדודים, עם דוד חיים ועם פפי, אשתו, הם באו לווינה לפגוש אותו, אז הוא לא עלה לטיסה הזאת, אלא כמה ימים אחרי זה. זה סיפורים. כן, כל מיני אירועים ומזלות. זהו. רגע, אבל מה את זוכרת מסבתא בתקופה הזאת שסבא דוב לא היה, אז היא הייתה לבד וגרתם בבית הזה עם הערבים? היא הייתה לבד, וכמובן, היא כמובן סיפרה שיש לה בעל שיגיע, ואנשים לא האמינו, חשבו האישה הזאת מספרת סיפורים. בטח לא הייתה היחידה שבעלה... טוב, אבל אז הוא היה נסגר מאחורי מסך הברזל, כן. זה מה שאני יודעת, שאנשים ריחלו, מה היא תגיד שבעלה עזב אותה, או מה היא תגיד, אני לא יודעת. כן, בקיצור. ואז אני זוכרת כשאנחנו עזבנו את דודה מיצי ודוד איזיו, עזבנו ועברנו לחדר שאמא שכרה, היה אז מנהג כזה של דמי מפתח. לא קנית, אבל לא שכירות, אלא דמי מפתח. אז יום אחד פתאום איזיו הדוד הגיע, כנראה הוא הביא לנו את הידיעה. אני חושבת שאבא אמור להגיע לארץ. ואז נסענו לרמת גן, ישנו שם אצל בדודה של אבא, אצל קלימה, וחיכינו לטיסה, ואז באנו לשדה התעופה, ואז לא הייתה טיסה. בגלל, לא יודעת, כבר לא זוכרת מה היה, איחור או מה, אבל טוב, בסופו של דבר, אחרי חצי יום או כמה שעות, בכל זאת הגיע, וצילמו אותו, ואז חיה אמרה את המשפט האלמותי, לאבא שלי יש כל כך הרבה פנים לרחוץ וכל כך מעט שערות לסרק. רגע, בת כמה היא הייתה שהגיעה? הגיעה ב-55, הייתה בת 6. משהו כזה, אבל אני כבר הייתי אחרי בת מצווה. כן. טוב, תגידי, והיית בקשר עם סבא דוב כל השנים האלה? כאילו מכתבים? לא. אמא הייתה באיזשהו קשר. אבל היה אפשר לכתוב לבוקרשט? לא, הגוש המזרחי זה לא היה קשר. אני חושבת שהקשר היה דרך פפי וחיים בווינה, שאבא יכול היה לשלוח לווינה, או מווינה יכלו לכתוב לאבא. אבל זה היה בצורה כזאת עקיפה, לא ישירה. טוב, אז את זוכרת את היום הזה שסבא בא? שסבא חזר מהמטוס? אני זוכרת את ההתרגשות, אני לא כל כך זוכרת תמונה. כן. התמונה היא יותר מה שהיה בעיתון. כן, כן, שהם כן. ירדו וצילמו אותם, אבל יותר מזה אני לא כל כך
זוכרת. אני כן זוכרת שהוא כנראה כתב או אמר שהוא הביא לי סוודר ירוק, בסוף הסתבר שזה, מה שיצא מזה זה חולצה חומה. אז הוא הביא לנו מבינה. זה כנראה עבר בגנים אליי. אני בקלות יכול להפוך סוודר ירוק לחולצה חומה. אז זהו, זה אני זוכרת. טוב, ואז אבא התחיל לחפש עבודה. אז רגע, אז הוא גר איתכם לא בבית עם הערבים. גר איתנו בחדר הזה שאנחנו גם. ואיך זה היה? כאילו הם דיברו ערבית, שאר הדיירים? לא, מה פתאום, כולם היו יהודים, זה היה בית ערבי. הבית של ערבי, אבל כולם היו משפחות. הבנתי, חשבתי משום אחר. לא. הבנתי, אוקיי, כאילו לא הסתדר לי. כולם ערבי שברח במלחמת השחרור. ברח או הוברח. עזרו לו. אז זהו, אז גרנו בחדר הזה, ואני חושבת גם שהדוד הזה מפנצואלה עזר, אני חושבת, וההורים החליטו לקנות דירה, ואז קנו את הדירה בדרך נווה שאנן 9. ואני זוכר טוב בדירה. כן. זה עוד קיים תגידי הבניין? אני חושבת שכן. אז אף פעם נדפוק שם על הדלת, כי אני זוכר את זה בתור ילד, הייתי הרבה פעמים שם, את החדר הזה. הייתה דירה מאוד נחמדה, מרפסות גדולות וחדרים יפים, כן, הייתה דירה יפה. אבל זה בכלל היה מעבר שיפור גדול. מאיפה עליהם כסף לקנות דירה? אני מבין שזה לא היה יקר אז, אבל עדיין צריך כסף, עולים. אני חושבת שאולי הדוד מוונצואלה, לא, כנראה. אני חושבת שהאח של אמא, חיים, לא יודעת אם היה לו כסף, הוא תמיד היה עסק בכל מיני דברים מפוקפקים. רגע שנייה, איפה חיים נשאר שם? בווינה, לא, הם עברו לווינה. הם עברו לווינה, מזלצבורג ומזלצבורג לווינה, ומווינה למינכן ושם הם. אוקיי, והוא האבא של בומי ואלה. נכון. אוקיי. אז הם נדדו באירופה וחזרו לגרמניה, והגיעו לגרמניה. כן, בסוף הגיעו לשם. ודוד חיים, שאנחנו במשפחה קראנו לו צוציו, הוא נדע... זה מה ששאלתי אותך קודם. מה? זה מה ששאלתי אותך קודם, שאמרתי ששאלתי אותך איך קוראים לחיים. צוציו. זהו, כי זכרתי את השמות האלה, כן. אז הוא נדע נדר, כשאחד הילדים שלו התחתן, הוא יענוד על החליפה מגן דוד מזהב. ובחתונה של אלה, דודה אלה, רואים שהוא עם מגן דוד מזהב. מגן דוד מזהב זה קצת מעצלה את צהוב. כן. אז כאילו... הוא החליט שזה יהיה סמל בשבילו. שהוא יהיה סמל. אוקיי. טוב, עכשיו תגידי, מה את זוכרת, כאילו, כשגרת שם בבית הזה, נניח, בתקופה הזאת של הבית הערבי, לפני שהם עברו לדירה? שגרנו בבית הערבי. אז איך היו נראים הימים שלך? היית בית ספר? כל משפחה היה לה חדר. כן. והייתה אישה אחת, אני לא יודעת אם היא הייתה גם מרומניה או מפולין, או מאיזושהי גלות, שחיה עם הבן שלה, והיא כנראה השתגעה, ועשתה צרות. אמא שלי, אני חושבת שעוד לפני שאבא שלי בא, זה היה בית ערבי עם חדרים, כל חדר הייתה משפחה, ובאמצע היה אולם כזה, לא אולם, חדר גדול. כן, חלון. סלון כזה. ואמא החליטה שהיא תסגור חלק מהסלון שקרוב לחדר שלנו, ותעשה מזה מטבח, שהיא תוכל לבשל. אוקיי. והשכנה הזאת, שפשוט ירדה, השתגעה, זוכרת שיום אחד היא זרקה לנו איזה חבילה עם שערות שנפלה לתוך סיר בישול, והיו צערות איתה נורא. בסופו של דבר היא התאבדה, היא הלכה לים, נכנסה עד שהיא טבעה. אז היו שם כל מיני שכנים, מזרחיים, ממזרח אירופה, עלייה, מה שהיה, עלייה.
שנות ה-50. לא זוכרת מה, כאילו היית משחקת עם הילדים של השכנים, של שאר המשפחות שם, או שילדים מהבית ספר? דווקא אני זוכרת שהייתה לי חברה בבית הספר הריאלי שהייתה באה אליי, היה לנו מין כמו שדה פתוח, שהחלון של החדר שלנו פנה לשם, והיינו, לא יודעת, משחקות שם. הייתה באה אליי לשכונה, והייתה חסיה, חברה של חיה, שגרו באותו בניין שאנחנו גרנו בקומה יותר גבוהה. רגע, זה כבר בנווה שאנן? לא, זה עדיין. כן, אבל הם, חסיה, הם בשנות ה-50 הייתה תנועה כזאת מן העיר אל הכפר. ואימא שלהם, האימא והאבא, החליטו ללכת להתיישבות, והם קנו או קיבלו משק ביד נתניה. טוב. כן, הייתה אז תנועה מן העיר אל הכפר. הלכת אחורה. כן, אבל תשמע. כן. אנשים אבל גם ככה שיפרו את החיים שלהם, קיבלו אדמה. כן. וואי. כן. אבל זו הייתה שכנות מאוד, עד היום יש לי קשר עם חסיה ועם מינה, הבנות של השכנים, של משפחת צדיקוב. כן. ואיך את זוכרת את התקופה הזאת? כאילו, את זוכרת את זה כמשהו טוב או כמשהו לא טוב? התקופה הזאת שגרתם בבית הערבי נניח. לא יודעת, זה לא היה משהו טוב, אבל זה גם לא היה קטסטרופה. וכל העלייה לארץ, כאילו, יש לך זיכרון של זה? כי אני לדוגמה זוכר בתקופה שאנחנו עברנו גם להולנד וגם לארצות הברית, אז אני זוכר את ההרגשה, כי זה מקום זר, זה מרגיש אחרת. ובטח זה שוק כזה קצת להגיע מרומניה לארץ, אפילו מבחינת זה שהחם פה, אור חזק וכאלה דברים, לא כל כך זוכרת את זה. כי תראה, שאנחנו באנו וחיינו על הכרמל, אז סך הכל התנאים היו לא כך רעים. אחר כך שעברנו לשכונה הזאת, לחליסה, זה לא הייתה שכונה נחמדה, אבל אתה יודע, כולם היו כאלה. כן. לא היה איזה משהו, אני לא זוכרת, אני זוכרת כן למשל בבית ספר, יום אחד אחת התלמידות שלי בכיתה ה' אני חושבת. לא תלמידות שלך, תלמידות. אחת החברות לכיתה, כן. בנות הכיתה, אחת שרה סירוטה נדמה לי קראו לה, היא מאוד ביקשה שאני אחרי בית ספר אבוא אליה, שאני אלך איתה הביתה. הלכתי איתה, באתי, אז אמא שלה הכינה לי חבילה של בגדים, שאני לא יודעת אם היא לא צריכה, או היא אספה, או קיבלה, אין לי מושג. הייתה שם חצאית חכי, אני זוכרת שהלכתי עם זה לצופים. אז בסדר, אתה יודע, זו הייתה תקופה ש... צנע גם כן. כן, לא זוכרת את זה. אני כן זוכרת, עוד לפני שאבא שלי עלה לארץ, שאימא שלי מאוד הקפידה על כל אגורה. היה אז מטבע של מיל, היה אפילו מיל עם חור. כל הוצאה הכי קטנה, אני זוכרת שאמא רשמה, אני זוכרת שהיה בא חלבן כל בוקר לחלק חלב, היה לו קנקן כזה של חלב, וכנראה הכינו בקבוק או סיר, והוא היה מודד ושופך את זה. ואני זוכרת שהרבה פעמים אמא ואני הלכנו העירה לרחוב הרצל למשל בחיפה ברגל כדי לא לשלם לאוטובוס, לחסוך את דמי הנסיעה. את זה אני כן מאוד זוכרת. אני סיפרתי שהייתה לנו השכנה הזאת שהיא כנראה השתגעה, אז יום אחד לבשתי את הסמלה של בית הספר הריאלי וירדתי, הייתה מין ירידה כזאת מהבית לרחוב, והיא, כשהיא ראתה אותי יורדת, היא שפכה
איזה קנקן עם מים, אולי משהו שמן, ואני החלקתי ולכלכתי את השמלה, וסיפור שלם, איזה שבוע לא הייתה לי תלבושת. שרדת. כן, בדיוק. אבל היו כל מיני, כן, חיים בצמצום. אבל אחרי שאבא שלי בא והייתה לנו כבר דירה, אז באמת המצב השתפר. אבא שלי, אני לא יודעת אם ישר, אבל מהר מאוד התחיל לעבוד אצל בן דוד שלו. כן, דוב הנהלת טאו. חשבונות הזה, כאילו משהו, נכון? לא הנהלת חשבונות? לא, הוא היה מנהל החשבון. העסק של הבן דוד היה יבוא של ברזל לבניין. הוא ייבא ברזל לבניין בארץ, ואבא היה מנהל החשבונות שלו, כן. וגם סבא, גם האבא של אבא שלי עבד אצלו קצת, סבא אלימלך, שאתה כמעט קיבלת את השם הזה. רגע, ואיפה הוא היה בתמונה? איפה סבא אלימלך היה כל השנים האלה? הוא היה גם בחיפה. רגע, איך הוא הגיע? כאילו, צ'רנוביל, הוא היה איתכם גם כן בצ'רנוביל? אני לא יודעת את כל הגלגול שלו, הוא גם מצ'רנוביל. בגלל שהוא יותר מבוגר, אותו לא גייסו לצבא, מתי הוא עלה ארצה? אני לא יודעת בדיוק מתי, אבל עוד לפני שאבא שלי עלה ב-55, סבא כבר היה בחיפה, כי היינו הולכים לבקר אותו. באמת? סבתא שלי נפטרה, מתה, היא לא נרצחה, אבל היא מתה במחנות, והוא שם יצר קשר עם איזו אישה שאנחנו מאוד לא חיבבנו אותה, והוא בעצם, הוא היה נשוי לה. ואת אהבת? לא אהבת אותו יותר עם אלימלך, אני זוכר, נכון? כי לא רציתי לקרוא לי. הוא היה סבא מאוד קר, מאוד, גם הוא לא היה איש חכם, היה... תראה, למשל האישה הזאת שהוא התחתן איתה, קראו לה בדיוק בשם של אשתו, ולילדים זה מאוד הפריע. זהו. גם בטח לא היו חיים קלים. כן. קודם כל היו לו המון בעיות בעיניים. היו לו משקפיים עם דיופטריה מאוד גבוהה. אז כל השנים שסבא היה בחו"ל, אתם הייתם הולכים לסבא אלימלך לפעמים בחגים? כן, כן. לא היינו מתארחים אצלו. לבקר לפעמים? הם דרך אגב, הוא ואשתו, כשהם עלו לארץ, הם גם גרו אצל דודה מיצי ודוד איזיו. הם גם גרו שם. גם להם לא היה קל. בטוח לא. בטוח לא. כן. תראה, מיצי גם הייתה מפונקת, היא הייתה בת יחידה, והיו 3 בנים. אבל היא הייתה אישה חרוצה, והייתה עקרת בית מאוד טובה, מה ששלה זה שלה. תגידי... אבל הרבה שנים לא היו לה ילדים, אני חושבת ש10 שנים היא לא נכנסה להיריון. אז אחר כך שמיקה נולדה, כמובן, היא הייתה בבת עינם, מאוד מפונקת. כן. תגידי, מתי סבא אלימלך מת? נפטר. מתי? סבא אלימלך, זה שרצו לקרוא לי על שמו. סמוך מאוד הוא נפטר לפני שאתה נולדת. 69 או 70, ממש סמוך. אז הוא חי עוד הרבה שנים אחרי שסבא הגיע ארצה. כן, הוא חי, הם אפילו עברו דירה, בהתחלה הם גרו ברחוב השומר, שהיה רחוב כזה לא עם שם טוב, ועברו לרחוב הרצל, ליד הרב שסבא היה הולך להתפלל. סבא היה הולך להתפלל? כן. סבא דוב? לא סבא דוב, סבא אלימלך. הוא היה דתי, לא? כן. ואיך היה הקשר בין סבא דוב לסבא אלימלך? לא יודעת. תשמע, אבא, סבא דוב כיבד אותו, לא היה קשר מאוד חם, אבל גם המון שנים הם כבר, תראה, אבא התחתן בתחילת שנות ה-20, היה ברוסיה. כן, כבר לא. לא, אבל רגע, סבא אלימלך, איפה הוא גר כל השנים האלה? אז בהתחלה, בשנים הראשונות, הוא גר לא ברחוב השומר, שם, לא יודעת, בעיר התחתית, אני הייתי הולכת ברגל אליו. לא זוכרת אפילו איך קוראים לרחוב, אבל אחר כך הם קנו דירה ברחוב הרצל, שזה לפחות רחוב מרכזי וקרוב לרב שלו. איזה רב? סבא אלימלך,
היה, כבר לא זוכרת לאיזה זרם הוא. אז בחגים, איפה הייתם חוגגים סדר? סדר? תראה, עוד לפני שאבא בא, אז פעם אחת היינו, אני זוכרת את זה אצל בן דוד של אימא, אצל, איך קראו לו, אני גם לא זוכרת, היו שני אחים, שולם ואיך השני קראו לו? לייז. לא זוכרת, ואשתו הייתה מאוד מיודדת עם אימא, באמת. וואי, השם שלה פרח לי עכשיו. אז היינו פעם אחת מוזמנים, כי אני מאוד זוכרת שאימא תפרה לי איזה חצאית כחולה. הייתה לנו שכנה ברחוב הגיבורים שגרנו, שהיא הייתה תופרת. הגיבורים זה הבית הערבי? כן. והתופרת הזאת, שרה, לא, איך קראו לה? שרה מיכאלי. מריאסה, אני חושבת, מריאסה. היא עזרה לאמא שלי לתפור את החצאית הזאת, ועוד היינו כבר אמורים עוד שעה-שעתיים ללכת לליל הסדר, ואמא עוד, אני חושבת, עשתה לי את המכפלת, אני מאוד זוכרת את זה, ואז היינו אצלם בליל הסדר. אבל באופן כללי, איפה היינו? לא זוכרת כל כך, בטח בחדר הזה לא עשינו, לא יודעת, לא זוכרת. אתם הייתם מארחים את הסדר לפעמים, סבא וסבתא או שלא? שהסדר היה אצלם בבית בנווה שאנן? לא, לא. אם רק באנו, היינו ככה באים לחצי שעה, זהו. טוב, טוב. נראה לי זה סידור טוב לפרק הראשון, ונמשיך... כן. נמשיך כמובן. נזכר. מעניין. מה שמעניין זה גם כן, את יודעת, שאז היו הרבה חיים קשים שנלקחו כמובן מאליו.